שוק הדיור הישראלי עבר שינוי מהותי בשנים האחרונות. לא עוד השקעה במפרט טכני וקרתי וסטנדרט בנייה גבוה, הישראלים רוצים הכל קרוב, להישאר קרובים לבית, כשכל השירותים במרחק נגיעה. והכל כאן נורא נורא קרוב. כן, האמת שהכל בעצם מתחת לבית. את יורדת במעלית, בעצם יש לך חדר כושר, והמועדון ילדים, והלאונג' דיירים. גן ילדים שיפתח בספטמבר. בעצם לא ממש חייבת לצאת מהפרויקט. מסעדות בכל מקום, וסופרים. אני פשוט יוצאת מהבית, הולכת 6 דקות ומגיעה לעבודה. אנחנו כרגע בעיצומה של בנייה. של שני מגדלים נוספים. יצרנו את קומה 48, שמנו שם בריכה, חדר כושר, איזשהו מקום ישיבה יפה, כמו לאונג' לדיירים. זו דירה של 193 מטרים, עם 24 מטר מרפסת, עם נוף לים פנורמי מדהים. הייתי אומר שהרוב זה הזוגות המבוגרים שעוזבים את הבתים הגדולים, את הווילות הגדולות, ובאים לתל אביב כי הם רוצים חופשה בתל אביב, ומה שיפה בפרויקט שהוא מציע בעצם את כל הפסיליטיז והלייפסטייל שהזוגות האלו מחפשים. פסיליטיז, לייפסטייל, לאונג'ים, אלו הם רק חלק מהמושגים שכדאי שתכירו כשאתם מחפשים לרכוש דירה בפרויקט מהסוג הזה. חללים ציבוריים משותפים שמאפשרים לדיירים לקבל את כל צורכיהם בחלל אחד. פה יש לנו את החדר דיירים, לאונג' דיירים. אתה יכול ללכת עם חברים, אשתך, חלל מאוד גדול, ספות. מי שרוצה לעבוד, יש משרד שאתה יכול ממש לרדת לעבוד עם שותפים, חברים. המגמה בשוק הנדלן זה מעבר לבנות דירה, זה לבנות גם תוכן. זה לא ספר, אלא זה איכות חיים ברמה שכל היום יש לך פה מה לעשות. היצירתיות והחדשנות היא לא רק בלבנות יותר יפה ויותר משוכלל, אלא בלהעניק הרבה יותר תכנים לאנשים שגרים במתחמים המעורבים האלו. אתה בתל אביב, אתה מרגיש סוג של מושב כזה קטן. ולפינוק הזה יש מחיר. טווח המחירים בפרויקטים מהסוג הזה בתל אביב נעים בין 3.5 מיליון שקלים לדירות הקטנות ביותר, ותוכלו למצוא כאן בתמהיל גם דירות ביותר מ10 מיליון שקלים. קהל היעד מגוון. בפרויקט הזה בתל אביב יגורו בסופו של דבר 2,500 משפחות, כמעט 400 דירות בכל מגדל. עיר קטנטנה אם תרצו. וכדי לחזק את הקהילתיות של המשפחות, פיתחו יזמים אפליקציה שתסייע לתקשר בין כלל התושבים. חיפשתי סולם, שלחתי בקבוצה, תוך דקה לי מלא סולמות וכיסאות לארוחת שישי ולימון וחלב וכל מה שרק צריך. אנשים באמת עוזרים פה ואתה מרגיש סוג של חברות וקהילה שאתה לא יכול להרגיש בתל אביב בדרך כלל כי אין כמות כזאת של אנשים.